אופיר חסדאי, זיכרונו לברכה, לפני יומיים ברמלה היה רק נקודת הקיצון של תופעה שהפכה לכמעט יומיומית. בזה אחר זה נחשפים תיעודים מהכבישים ברחבי הארץ, כמו זה מתל אביב, של אלימות שמפנים נהגים זה אל זה אחרי תאונות או ויכוחים. לא יכול להיות שוויכוח של חניה מסתיים באשפוז או בפגיעה בחיים שלא לצורך. אתמול הוגש כתב אישום בגין המקרה הזה נגד התוקף, שכפי שאפשר לראות אחרי התאונה שבה היה מעורב, ניגש לרכב הפוגע כשהקסדה בידו, ותקף באלימות את הנהג השני. וכאמור, כל האירועים הללו מצטרפים לאירוע הקשה ביותר השבוע, הירי באופיר חסדאי אחרי ויכוח על חנייה. אופיר אמר, תגיד לי, מה אתה נורמלי? מה אתה יורה בי? ואז הוא ירה בו בלב, ואופיר נחת על הבטן, והוא כבר לא ענה לי. ועל רקע הדברים הללו והתמונות מכל הארץ, אי אפשר שלא לחשוב שהאירוע האלים הבא הוא רק עניין של זמן, כשבינתיים נראה שהאכיפה והענישה עדיין אינן מרתיעות מספיק.